היה טרנספורט גדול מגורדנה, עוד פעם לטרבלינקה ולאושוויץ. בדרך כלל 10,000 איש לקחו, וכולנו הסתתרנו. היו שני מקומות להסתתר. מה שקרה בזמן הזה, שלא נתנו להיכנס לילדים קטנים להתחבא. פחדו שהם הולכים לבכות, שלא יעשו רעש. זאת אומרת, להשאיר את הילדים להריגה. ואני הייתי ביחד עם דודה אחת, שהשאירה את הילד למטה. היא בכתה כל כך הרבה. ילד של פחות משנה. ושנייה הייתה ילדה בת כמעט 3, ועוד היה ילד קטן שנולד בגטו לשכנים, גם אותו ישירו. והסבא שלי, אבא של האמא, סבא פרידוביץ', החליט לא ללכת עם כל המשפחה. החליט להיות עם הילדים. לא להשאיר את הילדים לבד. והוא היה איתם עד הסוף. אחרי המלחמה מישהו אמר לי שראה את הסבא בחוץ על עגלה. זה היה בינואר 43 עם שלג. קור מינוס 10, מינוס 15 מעלות. עם 3 ילדים בידיים. זו הפעם האחרונה ששמעתי עליו. מזמן הזה המשפחה הייתה שבורה לגמרי. בפברוארי 13, עוד טרנספורט אחד ל5,000 איש, ובטרנספורט הזה לקחו את כולם. אני ברחתי ליער, והייתה לי מחשבה ללכת ללילה אחד לגויה בשם פוחלסקי. זו אישה קתולית אמיתית, אישה עם לב גדול. והיא אמרה לי, תשמע, אלוהים שלח אותך, מה שיקרא לך יקרא לנו, אנחנו נהיה ביחד, וזהו. ולא נתנה לי ללכת. הדוד שלי, סנדר, בסופו של דבר בא לאותה הגויה, גם כן היא החליטה להחזיק אותו ולהחזיק עוד 3 יהודים. אז היו 5 בבור מתחת למיטה. 17 חודשים, והצילה של 5 יהודים. אצלנו הייתה משפחה של 42 איש, מ-42 רק 2 נשארו, אני והדוד.